אורל, אני הנציגה הדיגיטלית של שופרסל ואני כאן כדי להראות לך כמה קל לבצע הזמנות אונליין. בשלב הראשון, אנחנו ניכנס לאינטרנט ובשורת החיפוש נקליד את צמד המילים שופרסל אונליין. לאחר מכן, נלחץ על התוצאה שופרסל אונליין, אתר הקניות של ישראל. הכירי את אתר שופרסל אונליין. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות לפני שאנחנו מתחילים את ההזמנה זה להירשם לאתר. מסך ההתחברות שלנו נמצא בצידו השמאלי של המסך. כדי להירשם בפעם הראשונה, אנחנו נלחץ על הרשמה. עכשיו, נעבור לשלב מילוי הפרטים. כמו שאת יכולה לראות, הפרטים הם שם פרטי ומשפחה, תעודת זהות, מספר טלפון נייד, דואר אלקטרוני וסיסמה. חשוב שתבחרי סיסמה באורך לפחות 8 תווים, ולא יותר משני תווים זהים ברצף. כלומר, הסיסמה 111 לא תתקבל. השתדלי לבחור סיסמה בעלת מספרים בלבד. יש לי מחברת סיסמאות, אני אכתוב את הכל בפנים. עכשיו את רואה את התיבה הזו? ברגע שנלחץ עליה, אנחנו נאשר לשופרסל לשלוח לך למייל הודעות על המבצעים הכי חמים. אני לא רוצה לפספס אף מבצע. אני מסמנת וי. זהו, אנחנו בפנים. לפני שנתחיל את ההזמנה, אנחנו נבדוק אם ישנם קופונים מזמינים לנו על ידי לחיצה על קופונים. אני מתה על קופונים. הקופונים שבאתר שלנו מותאמים אישית לצרכן ולהרגלי הקנייה שלו. במידה ויש לי קופון קיים, כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על הפעל. במידה ואין קופונים פעילים, תשמחי עלינו שיהיו ברכישה הבאה. כאן את יכולה לראות את כל מה שיש לשופרסל להציע. סופרמרקט, מוצרים לבית, פארם, קוסמטיקה ומחלקת גרעין ובריאות. בואי נתחיל להזמין מוצרי חלב. איזה חלב את שותה? חלב של שופרסל, 3%. אז כדי להזמין אותו בצורה מהירה, את יכולה לרחף מעל המוצר, ללחוץ אוסף. ואם אני רוצה להסיר מוצר מהרשימה? אין שום בעיה. את פשוט עומדת עם העכבר עם המוצר שאותו תרצי להסיר, ומיד יופיע לך איקס קטן בצידו הימני. ברגע שתלחצי, הוא ירד מהרשימה. מה את עוד רוצה לקנות? תוסיפי לי בבקשה רוטב עגבניות מרוכז של שופרסל ואורז. אין שום בעיה. עכשיו אנחנו פשוט נעבור לקופה. אחרי שלחסנו, אנו נתבקש להזין שוב את הסיסמה כשבחרנו כשנרשמנו. עכשיו אנחנו ממש לקראת הסוף. כל מה שנשאר לנו זה לבחור את הכתובת שאליה יגיע המשלוח ולבחור את המועד. בגלל שאת חברת מועדון, הכתובת שלך כבר מוזנת, אבל במידה ולא, אנחנו נוסיף את כתובת הרצויה ונעבור לבחור את מועד המשלוח. אחרי שבחרנו את זמן המשלוח המתאים לנו, אנחנו נגלול למטה לבחירת אמצעי התשלום. את רוצה להגיד לי שאפשר לשלם עם תו הזהב באונליין? בהחלט. ועכשיו אנחנו נזין את מספר הכרטיס, תוקף ושלוש ספרות מאחורי הכרטיס. אחרי שסיימנו, נלחץ על שמור. כעת, שימי לב שניתן לבחור את מספר התשלומים לביצוע ההזמנה. ועכשיו, אחרי שהזנו את כל הפרטים, הגענו לשלב האחרון. במידה ויש חוסרים, כאן נוכל לבחור את הדרך בה ייצרו איתנו קשר ולעדכן אותנו. במידה ואחד הפריטים או יותר יהיו חסרים במלאי, ישלח אלייך אס-אמס לטלפון עם קישור. ברגע שתלחצי על הקישור, תיפתח לחלונית עם מוצרים חלופיים שאותם תוכלי לאשר או לא לאשר. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה ללחוץ אישור. וזהו, ההזמנה שלי בוצעה? כן, זה הכל. הנה, קיבלתי מייל אישור. בכל שלב, את יכולה להתקין את ההזמנה שלך, כולל את זמן המשלוח שבחרת. מה שאת צריכה לעשות זה להיכנס לרשימות וההזמנות בעמוד הראשי. את רואה בצד שמאל? כן, אני רואה. אז אנחנו נלחץ על הזמנות אונליין, ונוסיף את הפריט החסר לרשימה, ואף נוכל לעקוב אחר ההזמנה. שימי לב. לאחר שאת מעדכנת את ההזמנה, יש לגשת שוב לתשלום ולסיים את התהליך עד שאת מקבלת אישור הזמנה חדש. בפעם הבאה שתיכנסי לאתר, הכל יהיה הרבה יותר קל. לאחר ביצוע ההזמנה הראשונה בשופרסל אונליין, את תוכלי להיכנס למסך הרשימות, ושם תוכלי למצוא רשימה עם המוצרים שאת בדרך כלל קונה, ופשוט להוסיף אותה לסל. אם יהיו לך שאלות, שירות הלקוחות שלנו זמין בשבילך בוואטסאפ, באפליקציה, במייל, בטלפון וישירות באתר. וזהו? אין לך עוד שום דבר להראות לי? זה הכל. אני מכתירה אותך למאסטרית אונליין. תודה רבה לך על הכל. אין על מה. שיהיה בהצלחה. ותזכרי שהסרטון הזה יחכה לך ממש כאן, אם תרצי לחזור ולרענן את הזיכרון.